הפורום בעצם קם ב-2016. מאז עד היום הוספנו המון חברות לתוך הפורום במטרה לסייע לחברות הביטחוניות, לתת להם איזשהו גב, לתת תמיכה אחד לשני, לחבר בין חברות ולהגיע למצב שיש חברה אחת שצריכה מוצר אחר של חברה אחרת, לתת להם איזשהו מיזוג. זה פעם אחת. פעם שנייה זה לעמוד גם מול הרשויות הביטחוניות, ובפעם השלישית זה לתת להם איזשהו ערך שכולם יכולים לרכוש מוצרים יחד וגם ממנף אחד את השני בארץ ובעולם. פורום מנכ"לי HLS & Cyber הוא בעצם פורום שמאפשר לחברות רבות ישראליות לקחת חלק בקבוצה נהדרת שבה אחד מפרה את השני, וככה כל התעשייה כולה מתקדמת קדימה. הרעיון של גלעד ומנהלי הפורום הוא בעצם להתמיד בחיבור בין חברות ישראליות כדי לקדם אותן בארץ ובעולם. ובכך אני חושב שגם נעשית איזושהי פעולה שהיא לא רק מספקת לעולם עוד זווית של איכות ישראלית, אלא גם ציונות. אני חושב שזה פורום מאוד מאוד חשוב, מפני שאנחנו קהילה בפני עצמה, והכוח שלנו הוא בקשרים הרבים שאנחנו עושים ומייצרים כאשר אנחנו פוגשים אחד את השני. כוחנו באחדותנו. פורום HLS הוא בית, הוא חממה לכל אותם חברות ומנכ"לים בעולם ה-HLS שמאפשרים את שיתוף הפעולה ואת האינטראקציה הדדית בעולם שבו יש מצד אחד המון תחרותיות והמון ידע שאנחנו יכולים לשתף ולעזור אחד לשני.